חודש טוב. אז אנחנו בעזרת השם היום ככה נתמקד בברכת התשובה. אני כבר לבוש חורפי כפי שאתם רואים. אז אני מזכיר באמת שהנושא המרכזי שלנו, ברוך השם אנחנו כבר בשבוע השביעי, כל השביעים חביבים, הנושא המרכזי שלנו זה באמת לפתוח את הלב לתפילה, לתת מקום לתפילה בנפש, לתת לה מרחב, מקום, להתמקד. לחשוב, אני חושב שזה כבר פועל גדולות ונצורות, אני מעיד ככה על עצמי. בעצם זה שהנושא השבועי, כל ברכה בשבוע, ככה זה משהו שמלווה אותי. באמת שזה כבר מגיע לשיחות סתם, אני פותח שיחה עם בן אדם ואני אומר לו, נו, אז מה אתה אומר על ברכת השיבנו? זה ממש פלא גדול, אני חושב שזה... זה נראה לי גם עובד סתם באופן כללי אצל האדם, מהרגע שאתה... אתה מודע למשהו, אתה מקדיש לו תשומת לב, אתה כותב עליו, אתה חושב עליו, אתה אפילו סתם כותב במקרר, רגע, השבוע אני רוצה להתבונן באיזשהו משהו, זה פועל בנפש. אני שמעתי פעם על יהודי אחד, שלפני כל החלטה שהוא מחליט, אז הוא ישן על זה לילה. כאילו, עצם השינה, אני חושב על זה במובן שאני מקדיש לזה את המרחב הזה, זה פועל. ובכלל, הנושא של תפילה, אני חושב שככה, עצם המרחב הוא עצמו פותח את הלב. אל התפילה, חשוב לפתוח בזה, כי עם כל המקורות שנראה בעזרת השם והכיוונים וההצעות, בסופו של דבר הדבר המרכזי זה באמת התנועה שלנו בתפילה והיכולת שלנו להיות נוכחים ומחוברים למילים, וזה קורה מעצם המפגש שלנו, מעצם תשומת הלב שלנו. אז היום בעזרת השם נתבונן בברכת השיבנו, אבינו לתורתך, ויש פה לא מעט שאלות, אני אצא בפניכם כמה. קודם כל אנחנו כבר שמים לב שאנחנו פונים פה, וגם בברכת סלח לנו, פנייה מיוחדת, כל פנייה שמופנית כלפי הקדוש ברוך הוא, אנחנו פונים אליו בתואר מסוים, היא מבטאת איזושהי תנועה. ופה אנחנו מוצאים גם את אבינו וגם את מלכנו, גם בסלח לנו, כן? כי חטאנו, אבינו כי חטאנו, יכול לנו מלכנו כי פשענו. אז אם אני אשאל ככה, באמת כל מילה פה אפשר להקדיש לתשומת לב, הייתי רוצה ככה להתמקד בעיקר בכמה מהם. א', השיבנו, בעצם מה זה תשובה בכלל? לאן אנחנו שווים? והשאלה שאני חושב שמעצימה את זה, זה למה לתורתך? לכאורה היא מתבקשת, הברכה הזאת, נעשה קודם כל, החזירנו בתשובה שלמה לפניך. ואז אחר כך שנשוב לתורה, נשוב לעבודה, שגם את זה צריך לשאול, מהי אותה עבודה? ולאן אנחנו שווים, כן? אם אנחנו אומרים, השיבנו אבינו תורתך, אולי יותר מתאים, למדנו אבינו תורתך. אז למה השיבנו, למה ברכת התשובה פותחת בתורה, לשוב לתורה? ושאלה שככה עולה גם, זה אם באמת הנושא הוא חזרה בתשובה, כפי שמגיע בחלק השלישי, כן, השיבנו, קרבנו והחזירנו, אז למה החתימה היא ברוך אתה השם הרוצה בתשובה? כל שאר הברכות, אנחנו יודעים שהחתימה היא מאפיינת את הברכה, היא מברך השנים, רופא חולי עמו ישראל, מברך, כאילו כל פעם זה חותם את הפעולה של אותה ברכה, ובברכה הזאת היה מתבקש, נגיד ברוך אתה השם המחזיר בתשובה, אבל פה זה הרוצה בתשובה. נשמע כאילו משהו שהוא עוד לא מונגש לכדי פעולה. ובאמת השאלה שבאמת אולי מכל זה איך אפשר בכלל להתפלל על תשובה. זאת אומרת, תתפלל, שתחזור בתשובה. אל תתפלל על זה. מה, אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יעשה את העבודה במקומך? אז זה ככה השאלות שבעזרת השם נפגוש היום. מעריך שגם לכם עלו שאלות והתבוננויות. אני מה שהייתי רוצה להתמקד בעיקר זה בפתיחה, בהשיבנו אבינו לתורתך, להבין מה זה התשובה הזאת ואיך זה מחובר לתורה, ודרכה, דרך המשפט פתיחה, לעשות שער לתוך הברכה הזאת ולגעת בדברים שאמרנו. אז קודם כל אני מציג בפניכם את המקורות של הברכה, ככה מובא גם במדרשים, גם בגמרא. אפשר לשים לב כבר מהגמרא במגילה שתשובה היא אחר בינה. תכתיב ולבבו יבין ושב. זאת אומרת, לא סתם הברכה, ברכת התשובה היא אחר ברכת הדעת, אחרי שאנחנו מבינים, אנחנו שווים. ואז השאלה היא כמובן לאן. בנוסף, יש פה את ראובן, בסדר, ככה במדרש, מחברים את ראובן, שמיד חזר בתשובה לאחר שחטא, וחיה, חזר בתשובה וחיה, תכתיב חי ראובן, שוב, מלאכי השרת פותחים ואומרים, ברוך אתה השם רוצה בתשובה. ובנוסף, בפרקי רבי אליעזר, אז מחברים את זה כבר לעתיד לבוא. אין עושים ישראל תשובה רק עד שיבוא אליהו הנביא. וזה מתחבר אולי לשאלה שלא שאלתי, מה זה התשובה השלמה הזאת? יש תשובה חלקית, יש תשובה שלמה,
כאילו כל יום אנחנו צריכים לחזור בתשובה. ואולי שאלה כללית יותר שאפשר להבין מהמושג הזה, אנחנו יודעים שתשובה קדמה לעולם. אז איך התשובה קדמה לעולם, אם עדיין לא היו חטאים, איך ישנה תשובה כבר? אז באמת זה קשור לנושא של תשובה, אנחנו נגיע, ניגע בו, אבל קודם אני רוצה להזכיר עוד נקודה נפלאה, שמובאת בפניכם כעת, על זה שפרי צדיק מופלא, שמזכיר לנו שיובט אמצעיות כנגד יובט שבטים, והיינו שכל אחד מהשבטים יש לו קדושה מיוחדת, ואם ראה אמת לוקח את זה באמת את ברכת השיבנו לראובן, ואני חושב שבעיקר זה, זה פותח לנו איזשהו פתח שכל ברכה היא עולם, כל ברכה היא שבט, זאת אומרת כל ברכה היא עולם שלם. עוד מעט נראה בדברי הכוזרי שלא רק היא עולם, היא עולם שהוא בנוי על העולם שקדם לו, זאת אומרת יש לנו איזשהו תהליך, איזשהו מהלך, אבל שוב אני רוצה להזכיר באמת, ככה אמרתי, אנשי כנסת הגדולה תקנו 120 מתוכם נביאים, זה פלא גדול שאנחנו בכלל הוגים את המילים האלה ומחוברים אליהם, אז כל ברכה היא שבט. האמת שפה הבאתי את האמרי האמת, הרב שי וינטר הראה לי בשבועות האחרונים ליקוטי הלכות שמכוון קצת ברכות שונה, ואומר שהברכה ברכת השיבנו היא כנגד שמעון, אולי נספיק לראות למה זה ככה עלה לי ממש בשעה האחרונה איזשהו כיוון. אז באמת הייתי רוצה להתחיל קודם מדברי הכוזרי. הכוזרי אומר, אם דיברנו על זה שברכה היא עולם, אז שכל ברכה היא בונה, היא בתהליך, היא בונה בדירוג, היא סמוכה אל מה ש... אחריה, כן, הקדים חונן הדת, זה הדבר שהכי חשוב להקדים מהבקשות, בקשת השכל והדת, הצלם אלוקים שבנו, זה איתו אנחנו מתחילים, איתו אנחנו פותחים הדת, לחבר את החיים שלנו לקדוש ברוך הוא, ומיד אנחנו סומכים את זה לרוצה בתשובה, כדי שתהיה החוכמה והדת והבינה היא בדרך התורה והעבודה, זאת אומרת שכל המשאב הזה של צלם אלוקים, הוא יהיה מכוון אל עבודת השם, אל התורה. אז כבר נראה את העניין של תורה, אבל שוב, אני מביא בפניכם את הטור, אחרי שכל דורשי רשומות באשכנז, אני מניח שגם בספרד היה מרחב כזה של קבלה ועניינים, אבל תצבב תיבות כנגד תצבב תיבות של פסוק יעזוב ראשי דרכו, כל מילה ממש ממש מכוונת, והוא לוקח אותנו גם לברכה, היא מתחילה בהי, ישיבנו ומסתיימת בהרוצה בתשובה, זה כנגד 10 ימים שמין ראש השנה ליום הכיפורים, שמזומנים לבעלי תשובה. כן? לזה אולי אנחנו אומרים, מבינו מלכנו, יש פה איזה מרחב כזה, כמו שיש בזמן, אז יש לנו בברכות האלה איזשהו משהו שלוקח אותנו אל המרחב של תשובה, ושבו יש את אבינו מלכנו. אז למה אנחנו שווים לתורה? למה צריך בשביל לחזור בתשובה לשוב אל התורה? אז כיוון הראשון מובא בפניכם בשם שוט וישוב הים, שלא הספקתי לבדוק מי כתב אותו, אז תבדקו אחר כך בעצמכם. והוא אומר דבר כזה, אתם מוזמנים לקרוא, אני אגיד את זה בעל פה. אם אתה רוצה לשוב בתשובה, אז זה נחמד שאתה רוצה לשוב בתשובה, אבל צריך לדעת על מה אתה שב בתשובה, לאן אתה שב, מה צריך לעשות. והשלב הראשון הוא קודם כל לימוד תורה, להכיר. מבלי שאנחנו יודעים מה צריך לעשות, אז אנחנו לא יודעים על מה לשוב בתשובה. כן, אתה מזכיר קצת את הכוזרי שמחשבותיו רצויות, אך מעשיו אינם רצויים. אנחנו כל הזמן יכולים להיות עם כל הגעגוע, עם כל החוכמה שבעולם, אבל אם אנחנו יודעים לנתב אותה אל תוכן הנשמה שלנו, אל עומק החיים שלנו, שמתבטא בתורה, אז אנחנו לא, אף פעם אנחנו לא פועלים את זה במציאות. המחשבות שלנו רצויות, אבל המעשים, הפועל שלנו, פועל הכפיים שלנו, לא מחובר לקדוש ברוך הוא. אז קודם כל, ככה אומר שוט וישוב הים, הנקודה היא להכיר את התורה, לדעת מה, לאן אני צריך לשוב, מה בעצם הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. רוצה מאיתנו, שזה בעצם התורה, וכפי שפה מופיע בשם הרב אליושיב, שאומר בשם הגרח, שיש לנו שתי בחינות, ישיבנו אבינו לתורתך, זה הצד של התורה, וכך הוא אומר, על ידי התורה אנו נקראים בנים למקום, לכן זה אבינו, ישיבנו אבינו לתורתך, ועל ידי קיום המצוות, אז אנחנו נקראים עבדים, ולכן אנחנו אומרים, ישיבנו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך. זאת אומרת, מתוך המקום של התורה, הבנת התורה, אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, אז אנחנו ניגשים כבר לשלב הבא, ויודעים כבר מה לעשות, אנחנו מקיימים את המצוות, אנחנו לומדים תורה, ומקיימים מצוות. עכשיו, מתוך הדברים פה, עולה הנקודה של תורה, המשמעות של תורה, שבעצם, אם נחשוב על זה, בסופו של דבר, התורה היא בעצם, יש נביאים כמובן, ויהיו נביאים בעזרת השם העתיד, אבל תורה בעצם זה
הדרך תקשורת של הקדוש ברוך הוא איתנו. זאת אומרת, זה מה שירד מן השמיים, מעמד הר סיני, זה בעצם מה שקורה, זה משהו היסטורי. זה מדהים, כן? באותו זמן, בלעם ככה, החבר'ה מבועלים, הוא חושב שזה מבול, כי זה משהו שמשנה את כל העולם. מה שקורה שם זה בעצם שדבר מן השמיים מגיע אל הארץ. והתורה זה בעצם מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. וככל שאנחנו נהיה קרובים אל התורה, אנחנו נהיה קרובים לקדוש ברוך הוא, כך כותב פה הזוהר, מאן דקריב לאורייתא קריב להקדוש ברוך הוא. ואם אתה רוצה לשוב בתשובה, אומר נפש החיים, אז עיקר התשובה השלמה האמיתית, שהיא מאהבה, זה רק על ידי עסק התורה. כמו שכתוב באבות, במעלות התורה אוהב את המקום. זאת הדרך שלנו. ובאמת הוא מחבר את זה לשבינו ובינו תורתך, זה יחזירנו בתשובה שלמה. לחזור בתשובה שלמה מלאה, זה רק על ידי התורה, ורק דרך זה שאנחנו מתקרבים למה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, וככה גם פה בשם החיי האדם, הרחוק מן התורה, רחוק מעבודת הבורא. אתה יכול לדבר הרבה, אבל איפה התורה, איפה המעשים שלך המחוברים, אבל כפי ריבוי בעסק התורה, כן יתרבה והתקרב לעבודה. וזה בעצם שני הצדדים שבעצם, אם אני קורא את זה כרגע ככה, זה שבעים ובין תורתך, קרבנו כן לעבודתך, זה בעצם, זה ההחזרה בתשובה, זה ההחזירנו בתשובה שלמה לפניך, זה מה שכל פעם פותח אותנו עוד ועוד בעומק של התשובה. אז יש שני כיוונים, אני חושב שזה ככה ברובד הפשט הגלוי, ביחס לשבעים ובין תורתך וההבנה של הסדר. אבל הייתי רוצה להציע בפניכם מהלך שככה התחדש לי השבוע, וכדרכי בקודש, אני מתרגש ממה שאני מספר אותו לכולם, אז זה פעם עשירית בערך שאני אומר את זה השבוע. ככה ממש דברים בעיניי הם נפלאים. אז אנחנו מכירים את הגמרא, הגמרא בנידה אומרת שהוולד בימי אמו, חוץ מליהנות שם ולהתפנק, אז גם לומדים אותו את כל התורה כולה. ואומנם לומדים אותו את כל התורה כולה, אבל אחר כך, כיוון שבא לאוויר העולם, בא מלאך וסתרו על פיו ומשקחו את כל התורה כולה. לאחר מכן גם משביעים אותו, משביעים אותו את השבוע שתהי צדיק ואל תהי רשע וכולי, וזה מבוסס על הפסוק, אשר לא נשא לשווא נפשי, נפשו יש קריא וכתיב, שבעצם לפני שאדם יוצא אל העולם, אז משביעים אותו שהוא יהיה מחובר פנימה, אל הנפש שלו, אל המהות שלו. אבל השאלה הידועה שנשאלת, זה אם למדנו את כל התורה ברחם, אז למה להרוס את זה? למה שהמלאך יסתור על פינו וישקחנו את הכל? כן, נכון, אומרים שזה מטמע על השפתיים, השפם שלי מסתיר, אולי בגלל זה גברים מגדלים שפם, כדי להחזיר, כאילו, שהמלאך לא יוכל עוד פעם, כאילו, לזהות את הנקודה ולדפוק אותה, אז כאילו... אז זה יום אחד, לפני שניגשתי לאיזשהו מבחן רבנות, אז הרגשתי שאיזה מלאך הגיע ועשה לי כזה, ולא זכרתי כלום מהחומר. אז השפם ככה נועד להסתיר את זה. אבל השאלה הגדולה היא, למה המלאך בא וסותר על פינו? אם זה... יש עניין ללמוד את התורה, מלמדים את כל התורה כולה, אז למה לזה? אולי לא יודע, אני, כאילו אם אני אומר, זה משהו יעיל, אז בוא נלמד איך לרכב על אופניים, קודם כל פעם ליפול וזה, ללמדו אותנו ברחם איך לרכב על אופניים, ולא ישכחו מאיתנו, ונגיע לעולם, ונדע לדווש. אז התשובה הידועה גם היא, אומרת שיש ללמוד את התורה, ויש לשוב אל התורה. וזה בעצם ככה מסביר את יוסף, את הנושא של השיבנו אבינו לתורתך. השיבנו אבינו לתורתך, זה אומר, אנחנו שווים אל התורה. לאיזה תורה אנחנו שווים? התורה שברחם, למדנו תורה ברחם. לשוב למשהו, זה הרבה יותר קל מאשר לגלות משהו חדש. כן, אני ממש זוכר, עברנו לילות לפני כשנתיים, אז מצאתי את עצמי בסופרמרקט, תוך כדי ככה ברמי לב, והכנות לשבת, וראיתי איזה שהוא מישהו שלא ראיתי 8 שנים. וככה, היה איזה דקה ארוכה שבהינו אחד בשני, ממש בהינו, ניסו לי לדלות מהזיכרון, מאיפה אני, אתה ממש מוכר לי, אני מנסה לאתר מאיפה. אז כאילו היה איזה דקה שבו, היה כזה, היה שמואל, וככה נפגשנו, ובעצם, לא יודע, זה כאילו, לא יודע למפות לכם את זה במוח, אבל כאילו יש מעמקים במוח, שככה דברים נדלים פתאום, אתה זוכר מאיפה הבן אדם, אז ככה בעצם, כל התורה היא נמצאת איפשהו, היא תמונה בנו, היא תמונה בנו, כמו שהאדם, הנשמה תמיד מתפללת, ובתוך האדם נמצא מתפלל, אז ככה התורה כבר ישנה בתוכנו, ובעצם כשאנחנו אומרים השיבנו אבינו לתורתך, אנחנו מבקשים לשוב אל התורה שלמדנו ברחם. עכשיו רבי נחמן פילי לוקח את זה ועושה קומה נוספת. אומר רבי נחמן ככה, דע שצריך לנסוע להצדיק, לחזור על עבדתו. כי קודם שיוצא האדם לאוויר העולם, אז הוא לומד את כל התורה כולה, נכון? אז אומר רבי נחמן, מה הכוונה? מלמדים ומראים לו כל מה שצריך לעשות ולעבוד ולהשיג בזה העולם. זאת אומרת, בשלב כשאתה בתוך הרחם, התורה, יכול להיות שאתה עובר גם על כל השולחן ערוך טוב בבית יוסף, וזה אחלה לגמרי, אבל
לא פחות מזה, מה שאתה לומד ברחם, מה שהמלאך מלמד אותך, אולי זה המלאך שאחר כך אומר לך, גדל, זה כל מה שאתה צריך לעשות, וזה העולם. צו השליחות שלך. נכון, יש את המשפט הזה שמייחסים לרבי נחמן, אבל הוא אף פעם לא אמר אותו בצורה כזאת דרמטית, שיום הולדת זה היום שבו הקדוש ברוך הוא החליט שהעולם לא יכול בלעדיך. אז לא מצאתי את זה ברבי נחמן, אבל פה בעצם הנקודה הזה, לפני שאתה יוצא, אז הקדוש ברוך הוא, המלאך, מלמד אותך מה אתה צריך לעשות. זאת התורה, זאת התורה הכי גדולה והכי חשובה. זאת אומרת, איך אני באתי לעולם, מה הסיפור שלי, מה אני עושה כאן בעולם, מה הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה בעולם. אז פה רבי נחמן לוקח את זה לכיוון של אבדה, ואומר שצריך לחזור אצל הצדיק ולבקש ממנו, כי הצדיק מוצא את האבדות, אבל גם הצדיק לא, כל אחד מגיע אליו ועושה לו, שמע, מה הסיפור שלי, ואומר לו, הוא דורש, אבדה צריך סימנים, צריך לדרוש, הוא צריך לבדוק שהוא לא משקר עליו, שהוא זו סתם מנסה להשיג, צריך להתחבר פנימה. אבל הדבר מאוד מאוד מתחבר לנושא של תשובה, מובא בפניכם פה דברי הרב קוק, שאומר כך, כששוכחים את הנשמה העצמית, אם אנחנו לא מחוברים, אני אגיד את זה רגע בעל פה, אם אנחנו לא מחוברים אל העומק של הנשמה שלנו, אל עומר החיים שלנו, אז הכל נראה לנו מבולבל, אנחנו יודעים מה עושים ומה עושים ואיך עושים, וקמים בבוקר ובולבלים. אבל התשובה הכי גדולה, שהיא הדבר הכי משמעותי ועמוק, ושמחולל את השינוי בחיים, היא לשוב אל הנשמה העצמית, לשוב אל עצמנו, לשוב אל שורש נשמתנו, וככה אנחנו חוזרים שווים אל אלוקים. ובעצם, אם אני אגיד את רגעים אחרות, אז אפשר לשוב בתשובה, להגיד, ישבנו בגדנו על כל מיני דברים שעשינו או לא עשינו, וזה בעצם, יש המון מתגים, אתה יכול לפתוח כל מיני מתגים, להדליק את האור בכל מיני מקומות. אבל השלטר זה לשוב אל עצמך, לשוב אל שורש הנשמה שלך. ברגע שאתה מרים את השלטר הזה, זאת התשובה הראשית, אז אתה מיד מאיר את כל המחשקים, מיד. וכדרכו של הרב קוק, הוא מוציא את זה רק מהסיפור של איש יחיד, הוא לוקח את זה לעם שלם, לכל האנושיות, והדבר חוזר בכל מיני מכתביו, שמהרגע שעם ישראל יודע את המהות שלו, יודע את העניין שלו, את התוכן, את העומר של החיים שלו, אז זה כבר מטפל בכל הבעיות שיש. כי זאת התשובה הראשית. זה בעצם, אתה לא נותן רק אקמול ומשכך את הכאב, אלא אתה מגיע לשורש החיים. ובעצם, אני לוקח רגע אלינו שוב, כשאנחנו אומרים השיבנו, אבינו לתורתך, אנחנו בעצם מבקשים לשוב אל התורה שלמדנו ברחם. אנחנו מבקשים לשוב אל עצמנו, אל התורה, אל האות המיוחדת שלנו בתורה. ככה פה מובא בשם האמרי אמת, שכוח התורה מתחדש בכל יום. לכל אחד מישראל יש עוד בתורה. ובעצם, כל יום יש לנו את התשובה שאנחנו צריכים לעשות, זאת אומרת, לחזור פנימה, לחזור אל הצו של השליחות שלנו, לחזור אל מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו היום? הקדוש ברוך הוא יחזיר לנו את הנשמה, כן? ראינו את השבועה הזאת, אשר לא נשבע לשווא נפשי. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו היום? מה אנחנו צריכים לעשות? בסדר, זה נשמע קצת דרמטי, אבל אם הקדוש ברוך הוא יחזיר לנו את הנשמה, ואנחנו אומרים כל בוקר, מחזיר לשמות לפגרים, מתים, אז יש סיבה, יש לזה תכלית, יש לזה עניין. באנו לעולם להוסיף, לחדש. ובעצם, בהשיבנו בין תורתך, אנחנו כל יום מתחדשים, כן? כוח התורה מתחדש בכל יום, זה אומר שגם האות שלנו בתורה, הדיוק שלנו, ואיפה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנחולל איזשהו מהלך בחיים, הוא מתחולל במרחב הזה שוב. ואני חושב שמתוך השיבנו בין תורתך, שאנחנו חוזרים לתורה הזאת שלמדנו ברחם, אז אנחנו עולים ומצפסים שלה, וקרבנו מלכנו לעבודתך. אז העבודה הזאת זה בעצם, יש כמה פירושים, יש את העבודה, ראינו עכשיו, העבודה זה המצוות, בסדר? העבודה הפרקטית, הביטוי הפרקטי של הדברים האלוקיים בחיים שלנו ביומיום. ראיתי גם פירוש העבודה זה תפילה. בסדר, אולי מתוך שאנחנו מחוברים באמת לעצמנו, אנחנו יכולים להתקרב אל התפילה. אבל פירוש שאני חושב שהוא שייך לכל המהלך פה, זה קרבנו מלכנו עבודתך, זה כל עבודת השם, כל המפגשים שלנו, כל מה שהולך לקרות איתנו ביום הקרוב. איפה אנחנו מתקרבים בכל דבר, זה יכול להיות סתם פקק בכביש, איפה אנחנו מתקרבים במרחב הזה לעבודת השם, אנחנו ממליכים על עצמנו את השם, בסדר, אולי קשור לתורה ו' ורבי נחמן, שצריך אלול ותשובה, זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בכל מרחב, לא רק בבית המדרש, לא רק בתפילה בבית הכנסת, זה על כל מרחב. זה יכול להיות בחדר מדרגות שאתה פוגש מישהו, איך אתה ממליך שם את השם. וזה בעצם קרבנו מלכנו עבודתך, וזה מחבר אותנו באמת לנקודה שהחזירנו תשובה שלמה לפניך, תשובה אנחנו קובלנו שהתשובה צריך ללמוד אותו, או את התשובה אפשר ללמוד בלי גבול, צריך ללמוד בלי גבול, ככה הרב קוק אומר,
גם על עצמו הוא היה לומד. זאת אומרת, בלי גבול זה אומר שתמיד יש לנו עוד עומק, יש לנו עוד עומק. בגלל זה אולי זה כל יום, ויש גם בשם רבי נחמן על זה שצריך כל פעם לשוב בתשובה על התשובה הקודמת. כל פעם שאתה מטפס, אתה מעמיק, אתה אומר, בוא'נה, לא הבנתי כלום על היום, יש לי הרבה יותר לאן להתקדם. וזה משהו שהוא מרחב אינסופי, אז זה כל הזמן החזירנו בתשובה שלמה לפניך. זה כל פעם, כשאתה לפני השם, אז אתה כל פעם שב בעוד תשובה שלמה, משתלמת. בסדר, יש איזו פסקה כזאת של הרב קוק, שהוא מדבר על זה שגם צדיקים צריכים להיות במדרגה של בעלי תשובה, שהם כל הזמן שווים. ואם אני ככה אקח את זה לחתימה, אז אני רוצה להתייחס לעוד שתי נקודות מעניינות. אז קודם כל מובא פה בשם ספר חרדים, על זה שברכת השיבנו צריך לכוון בה מכל הברכות האמצעיות, לפי שהיא תועלת הנפש רפואתה. התשובה הזאת, זה הדבר הכי הכי חשוב. זה בעצם הריפוי שלנו לנפש. הוא מזכיר פה את המילה נפש, אז ממש אתמול ראיתי את הנקודה הזאת. תפילה, זה אותיות גם פתילה. פתילה, מובא גם בשם, כמדומני, בשם הגרה, זה שיש את הגוף, הנפש והנשמה, הגוף משול לנר עצמו, לשמן, לשעבה. הנשמה היא הלהבה, אבל מה שמחבר ביניהם, זאת הפתילה, זאת אנחנו, זה אנחנו. הנפש היא הדבר הכי חשוב, אנחנו מחברים בין הנשמה לגוף, אנחנו מאירים את אור הנשמה על תוכן החיים, בלא שמן אין לאן הנשמה להופיע, בלא הלהבה, אז אין נר, זה סתם נר כבוי, אבל הפתילה היא בעצם זאת שמשדכת ביניהם, מחברת ביניהם. ובעצם ברכת התשובה שאנחנו כל הזמן שווים, כל פעם בתהליך, בפנימיות הזאת, אז אנחנו באיזשהו תנועת נפש של פתילה, תפילה, מחברים, מחברים את הנפש. לא רק הנשמה המוארת, אלא הנפש מאירה גם את עצמנו. והוא אומר כאן עוד משפט, שכשם שחייב אדם להתפלל על עצמו, כך חייב להתפלל על פושעי ישראל. לא די בכך שאתה מתפלל על עצמך ודואג לעצמך, וזה הדברים האלה מובאים גם בשלה, אתה חייב להתפלל גם על פושעי ישראל, על כל על זרע זרעך, על פושעי ישראל שבך, אבל גם על אנשים אחרים. ונשאלת השאלה באמת, איך מועילה תפילה? דיברנו על זה, איך בעצם, אולי כבר נגענו בתשובה, אבל איך אני יכול להתפלל לעצמי לך לחזור בתשובה? אז הנקודה היא שכל הזמן, הקדוש ברוך הוא שותל בי מחשבות, שותל בי רצונות, שותל בי הרהורי תשובה, ואני צריך לדעת לאסוף אותם. הקדוש ברוך הוא שולח, העבודה שלי היא לאחוז בהם, לתפוס אותם. אולי זה באמת קשור לזה שברכת השיבנו היא כנגד שמעון, שבט שמעון, היכולת לשמוע, להיות בקשב. להקשיב, כן, הספר של הרב נזיר שלו כולו על הקשב. יכול שלנו להקשיב, להיות בהקשבה, זאת התנועה הפנימית שלנו, להיות בהקשבה למה שהקדוש ברוך הוא שולח לנו. וזה השיבנו, אנחנו מבקשים גם בהשיבנו להיות בקשב, וגם לדעת, לפעול עם זה. שיבנו עבינו תורתך זה גם שהקדוש ברוך הוא שולח, וגם שייתן לנו את היכולות לפעול מתוכם. אז איך מועילה התפילה גם שיחזרו בתשובה אחרים? אז אתם מוזמנים לקרוא פה, מובא בשם הציץ אליעזר כמה כיוונים. אני לא אתייחס לכולם, רק לנקודה באמת, שאנחנו יודעים שיש הרבה מניעות לתשובה. פרעו לטובת העניין העונש שלו היה, שהוא לא יכול לחזור בתשובה. אנחנו מתפללים שאף פעם לא נגיע למרחב הזה. אנחנו מתפללים שכל הזמן יהיה בקשר, כל הזמן יהיה מחוברים לצו של הנשמה שלנו, לחיבור שלנו פנימה, לעומר של החיים שלנו. שנהיה כל הזמן בקשב, שלא יימנע ממנו דרך האמת. ועל זה אנחנו מתפללים בעצם, אם אנחנו מתפללים האחרים, אז הנקודה היא באמת כל הזמן שיהיה בפניהם הרהורי תשובה, שהם יתחברו אל תוכן הנשמה שלהם ויתקדמו. בסדר, יש פה עוד הערה שאני אגיד אותה במשפט, כי היא גם יפהפייה, שהציץ אליעזר אומר ביחס ליהושע, כי אנחנו יודעים מיהושע, קראו לו הושע, ומשה רבנו הוסיף לו את היוד, יא יושעך מעצת המרגלים, אז איך הוא מתפלל עליו? ובאמת אומר שהוא מתפלל עליו ולא על כלב, כי הוא יודע שהוא צריך להיות זה שמכניס את ישראל לארץ ישראל, ועיני כל ישראל עליו. מה שאין כן לגבי כלב. ואז לכן כלב באמת מבין את זה, והוא הולך להתפלל על עצמו. אבל באמת הערה שכאילו, אני דולה אותה מפה, בסדר, זה לא הציץ אליעזר אומר את זה, אבל היכולת להתפלל זה גם, אני כן יכול להתפלל לאחרים, זה משהו שמשפיע עליי. ובעצם אם אני מתייחס לכל אחד מפושעי ישראל כמישהו שמשפיע עליי, זה מה שכתבתי פה בכותרת, כן, אנחנו ערבים זה בזה, אז יש כל הזמן אומרים ערבים זה לזה, אבל מה שכתוב זה לא זה לזה. כשאנחנו אומרים ערבים זה לזה, זה אומר אני דואג, אנחנו ערבים אחד לשני, כמו ערבות, אני ערב לך. אבל כתוב ערבים זה בזה, זאת אומרת אנחנו מעובבים. ככל שנרגיש שאנחנו יותר מעובבים, ככל שנרגיש יותר מחוברים, אז להתפלל פושעי ישראל זה לא יהיה על מישהו בחוץ, זה יהיה עלינו, על עצמנו. הוא משפיע עליי, אני משפיע עליו. אז בעצם אני מתפלל לא על שישתנה לו הבחירה החופשית, אלא שכל המרחב של הבחירה החופשית
יעלה ויתעלה, אולי זה משהו שיש בו להאריך, אבל הייתי רוצה ככה לחתום בנקודה של החתימה. אנחנו אומרים הרוצה בתשובה ולא המחזיר בתשובה. אז יש מדרש מופלא שמתאר דו שיח בין כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא. שכנסת ישראל אומרת, השיבנו השם אליך ונשובה. והקדוש ברוך הוא אומר, לא, זה שלכם, שובו אליי, אתם. אתם צריכים לעשות את הצעד הראשון. ואם נעמיק בזה, אז בעצם הנקודה הפנימית, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מחזיר אתכם בתשובה. אני רוצה בתשובה, אני מרומם את כל המציאות. אתם צריכים לעשות את הצעד. זה מובא באמת בביטוי במדרש הבא, שאמר הקדוש ברוך הוא לישראל בניי, פיתחו לי פתח אחד של תשובה, כחודה של מחת, ואני פותח לכם פתח, אז כולם זוכרים פתח של אולם. אבל האמת היא שמה שכתוב במדרש, ואני פותח לכם פתחים שיהיו עגלות וקרוניות נכנסות בו. ואני חושב שזה מאוד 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 קשור לנקודה הזאת. אנחנו צריכים לעשות את הפתח הראשון, את השער כחודה של מחת. אז ראיתי פירוש שאומר, מחת זה לא דבר קל. אתה אומר, פתח קטנצ'יק, חודה של מחת. לא. מחט זה דבר, אתה צריך לזה מפולש, זה גדול, אתה צריך, אומנם קטן, אבל אתה צריך להעמיק בו. אבל מה זה שאני פותח לכם פתחים שיהיו עגלות עקרוניות? שמעתי ממש הברקה מהרב יהושע שפירא, שהנקודה פה, מהרגע שאתה עושה את הפתח של המחט, אז זה לא עכשיו שיהיה פתח גדול, פתחו של אולם. עגלות עקרוניות זה מבטא את זה, שאם אתה עושה פתח אמיתי של תשובה, אתה מחולל איזשהו מהלך, אתה מחובר, אם אני אגיד את מה שאמרנו עד עכשיו, אתה מחובר לנשמה שלך, לעומר החיים שלך, אז זה פתח שיעברו בו עוד הרבה הרבה אנשים. זה עגלות עקרוניות. עגלות עקרוניות אומרת שעכשיו מגיעים אוטובוסים. נכון, תמיד בהפגנות של גוש קטיף היה את היהודי שאומר שיש עוד אלפי אוטובוסים בדרך. אתה עושה תשובה, יש אלפי אוטובוסים בדרך. הפתח הזה, וזה היה מתחבר, המחט הזה, ראיתי ממש עכשיו בשם הרב אליהו, שהמחט, אמרנו, זה מפולש, אבל גם מחט זה משהו שמחבר. ככל שאנחנו נהיה בתשובה, ככל שאנחנו מחוברים לעומר החיים שלנו, אנחנו נשפיע על עוד מעגלים, שאנחנו נתרבב בהם, נהיה מחוברים מהם. ואז ממילא, לא רק אנו שווים תשובה, אנחנו ממש שווים כולנו, אל אבינו, אל עומר החיים שלנו, לא רק כיחידים, אלא כעם. ואז בעצם אנחנו כל הזמן בתשובה מתמדת, עם מה שראינו בהתחלה שאליהו הנביא, זה שהשיב לבבות על בנים, זה כאילו העתיד לבוא, זה כבר שאנחנו כל הזמן בתשובה מתמדת שהולכת ומתעלה. בהקשר הזה אני אגיד שיש אחד האיחולים הכי, שאני הכי אוהב לחתן וקלה, זה שיהיה בניינכם בניין הדעה. שמעתי עם הרב שוגרמן, ראש ישיבת חסמין, מה זה בניין הדעת? בניין הדעת לכאורה זה בניין נצחי, שיהיה לכם בניין חזק. אבל האמת היא שבעומק בניין הדעת זה בניין שתמיד נבנה. אמנם הוא נצחי, הנצחיות שלו, אבל בזה שהוא כל הזמן נבנה. בניין הדעת זה אומר כל הזמן נבנה. והחזירים לתשובה שלמה לפניך, זה התשובה הכי גדולה, זה לא משהו שתלוי רק במעשים וזה, אבל כל הזמן אנחנו שווים. זה הנצחיות שלנו, זה החיבור שלנו כל הזמן לקדוש ברוך הוא. בגלל זה אולי תשובה שלמה לפניך, זה שם אותנו, מעמיד אותנו כל הזמן לפני השם, נוכחים ומחוברים. אז אם נסכם ככה בקצר צרה, אז ראינו ככה הנושא של להשתמש בדעת כדי לשוב. אנחנו מחוברים מדעת, אנחנו עוברים לתשובה. אנחנו אומרים אבינו מלכנו, זה ככה מרחב שכבר פותח אותנו לתפילות הימים הנוראים, אם כבנים, אם כעבדים, רחמנו, לשוב, לשוב לתשובה, לשוב פנימה. אני באמת נזכרתי עכשיו סיפור יפה של נועה ירון, שבאיזשהו ראיון, אז המראיין אמרנו, נו, אז בעצם מתי חזרת בתשובה? אז היא אמרה לו משפט קצר, ואני חושב שהוא מלמד מאוד. היא אמרה לו, פעם אחרונה לפני 10 דקות. עכשיו זה משהו באמת מאוד מאוד מהותי. אנחנו כל הזמן שווים פנימה. אנחנו כל הזמן, כל בוקר, תחשבו, כל בוקר אנחנו פותחים בשיבנו אבינו תורתך. מה שהיה אתמול לא רלוונטי, אנחנו, אפילו לא מה שהיה אתמול, מה שהיה בתפילה הקודמת לא רלוונטי, אנחנו לדקות, לשעות הקרובות, אנחנו מתחברים מאוד פנימה. אז זה דרך התורה, דרך המצוות, ולשוב אל התורה שלמדנו ברחם, השליחות שלנו, הסיפור שלנו בחיים, עבודת השם שלנו, האות שלנו בתורה, יש לזה הרבה הרבה מילים, אבל מתוכם אנחנו רוצים באמת להתקרב כל הזמן לעבודתך. לעבוד את השם בכל מרחב, להמליך את השם בכל מרחב, וזה בעצם מה שעושה אותנו כל הזמן מחוברים, החזירים בתשובה שמה לפניך, השם רוצה בתשובה, אנחנו פותחים את השאר, באמת אמרנו, ערבים זה בזה, שהערבות שלנו פותחת את השאר לעגלות וקרונות בעזרת השם, שנזכה לשוב בתשובה, לשוב כל יום, לכל תפילה, לשוב עוד בעומק, ולהמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו, ובעזרת השם, שנשוב כולנו, כל ישראל יחד, בעזרת השם.